שלום וברכה לכולם. אנחנו כמדי שבוע אומרים חידוש קטן מתוך הספר זרע שמשון, הפעם פרשת חיי שרה. החידוש שאנחנו נאמר אותו יהיה מתוך הספר זרע שמשון, שברוך השם זכינו להוציא עליו ביאור שנקרא מעבר לסגולה, שמבאר את הדברים בזרע שמשון, וברוך השם הספר מתקבל יפה, אנשים לומדים בו ואומרים שמבינים את הדברים יותר של הזרע שמשון, אז יהיה רצון שהדברים יתקבלו בבית המדרש. מה שאנחנו אומרים כאן כרגע זה מפרשת חיי שרה, החידוש העשירי. אתם יודעים, כידוע, בכל פרשה ההפטרה תמיד היא מעניין הפרשה, בדרך כלל, ככה זה עובד. בפרשת השבוע מדובר שאברהם אבינו נותן המשכיות לבן שלו, שיצחק הוא הממשיך, ולבני הפילגשים נתן אברהם מתנות וישלחם מעל פניו, שלח אותם בחיי חיותו. מי שממשיך דרכו זה יצחק אבינו. לכן גם בשבוע הבא, פרשת תולדות, אנחנו נגיד אלה תולדות אברהם, אברהם הוליד את יצחק. זאת אומרת, התולדות של אברהם זה יצחק, הוא כביכול ממשיך דרכו של אברהם אבינו. בהפטרת פרשת השבוע גם מדברים על איזושהי צומת דרכים, מי ממשיך הדרך. בתקופתו של דוד המלך, דוד המלך חלה במחלה מסוימת, והמחלה הזו גרמה לו שהבגדים לא עצרו את חום גופו. הבגד לא מחמם. לגוף יש חום גוף שהוא פולט אותו. הבגדים הם שומרים על חום הגוף, זאת אומרת שחום הגוף לא יתנדף. מה קורה שפתאום הבגדים משנים את מהותם והם לא שומרים על חום הגוף? אז אתה מייצר חום, אבל במקום שהחום הזה יאגר וישמור על חום הגוף שלך, הוא פשוט מתנדף. מה שקרה שדוד המלך חלה בכזו מחלה מוזרה, שהבגדים לא חיממו אותו, זאת אומרת מחלת הבגדים. כתוב שזה היה עונש משמיים שהקדוש ברוך הוא נתן לו על עניין מסוים שהוא לא כיבד את הבגד, ובכל מצב, דוד המלך היה הכריז על איזשהו סוג של נבצרות, והוא היה ספון בסוף ימיו, עד שהוא החלים מזה, הוא היה ספון בסוף ימיו בחדר מסוים, בארמון. אחד הבנים של דוד המלך, קראו לו אדוניה בן חגית, הוא אמר, אני חושב שאני ראוי להיות מלך. ואז בא נתן הנביא לבת שבע, אמא של שלמה, ואמר לה, את יודעת, אם אדוניה לוקח את המלוכה, שלמה המלך לא יהיה מלך, והרי דוד המלך הבטיח ששלמה יהיה מלך, כנסי לדוד המלך ותספרי לו מה קורה, ואני אבוא אחרייך וגם ימשלים את הדברים. וככה באמת היה. נכנסה וסיפרה, ואחרי זה הגיע גם נתן הנביא, ואז דוד המלך באותו המעמד אמר, את שלמה אני ממליך בחיי חיותי. עושה סוף לסיפור הזה. עכשיו שאני חי, אני נותן את הכתר, מעביר אותו לשלמה המלך, לא מחכה לאחרם אותי. ואז תקעו בשופר והכריזו ששלמה המלך הפך להיות מלך. בינתיים כל הקבוצה שהתאספה סביב אדוניה, שהם שמעו את התקיעת שופר, אז כל אחד מהר ברח למקומו, אף אחד לא רצה להיות עם המפסיד, ואדוניה בן חגית נשאר לבד. כתוב שהוא מאוד פחד משלמה המלך שלא יהרוג אותו. מורד במלכות. ואז הוא נאחז בקרנות המזבח. אמר לו שלמה המלך, אני לא אגע בך. אבל מה שכן, והתחזקת והיית לבן חיל. אני מצפה ממך להיות בן חיל. זה מה שאני רוצה שתהיה. אם תהיה בן חיל, הכל יהיה בסדר. אבל אם לא תהיה בן חיל, אז אני אדע מה למצאת איתך את הדין על המחטף שרצית לעשות. שואל הזרע שמשון, למה אדוניה בן חגית רצה לקחת? למה, מה זה בן חיל? איזה גבורה הוא צריך להוכיח? מה הוא צריך להוכיח לשלמה המלך? מה היה כאן? אומר הזרע שמשון ביור נפלא. מה חשב לעצמו אדוניה בן חגית? אומר, הנביא כותב שדוד המלך לא עצבו דוד אביו מימיו. דוד המלך מעולם לא הניש את אדוניה. למה? כי אדוניה בן חגית היה הילד האידיאלי. עושה נחת להורים. תמיד מתפלל, תמיד לומד, אף פעם לא מתחצף. בקיצור, ילד שלא היה ולא נברא כמותו. הילד שעשה לדוד המלך רק נחת. אמר דוד המלך, מה אני צריך להניש אותו? אתה מעניש, אתה רואה שמשהו לא בסדר, אבל שהכל בסדר? הילד הזה היה צדיק וקדוש, בעל יראת שמיים, ילד מושלם. וזו הסיבה שהתאטה את אדוניה לקחת את המלוכה. הרמב״ם כותב בהלכות מלכים, אם יש למלך שני בנים, אחד גדול וחכם, השני קטן וירא שמיים, למי יתנו את המלוכה? לקטן הירא שמיים או לגדול ולחכם? אומר הרמב״ם, לקטן ולירא שמיים. מלך צריך שתהיה בו יראת שמיים. חוכמה זה טוב, אבל יראת שמיים זה מרכיב של מלכות, כי לפעמים מלך נמצא בכל מיני צמתים שאם אין לו יראת שמיים, הוא יכול לקחת את העם למקומות לא טובים. אם יש לך יראת שמיים, אתה תעשה גם דברים שאולי לא כל כך נוחים לך. העיקר שזה ילך כמו שצריך. אמר אדוניה בן חגית, דוד המלך,
נמצא במצב איך שנמצא, אז אולי אני אקח, אני ראוי לקחת את המלוכה, כי בי יש יראת שמיים. שלמה המלך קורא לו ואומר לו, תשמע טוב. אם אתה באת מטעמים נקיים וטהורים, כמו שאמרת, אחריות לעם, יש בך יראת שמיים, אתה רצית לנהל, חששת שמלכות בית דוד תיפגע, אני שותק, יכול להיות, היו לך מניעים טהורים, כרגע זה לא ברור, אבל שים לב טוב, שכל החיים שלך תשמור על יראת שמיים. אם אני אתפוס אותך מזייף, אז זה סימן שגם אז היו לך נגיעות אישיות, אתה לא כזה ירא שמיים כמו שאתה מספר לי. אבל אם אני אראה שבכל הדברים אתה ירא שמיים, אז באמת, אני אגיד, גם זה עשית בתום לבבך, בסדר? אז בן אדם היה לו כוונות טובות, הוא טעה, אוקיי, לא קרה פה שום דבר, אני סלחתי לך. בסופו של דבר, אדוניה בן חגית לא עמד בזה וחטא בעניין אחר, בסופו היה מה שמופיע בנביא. מה אנחנו לומדים מזה? אנחנו לומדים מזה יסוד גדול, ואת היסוד הזה אומר בעל החפץ חיים. לפעמים בן אדם מוכיח את החבר שלו, תשמע, אתה לא בסדר. תשאל את עצמך טוב, מה היה קורה אם אני הייתי עושה את זה? גם הייתי צועק על עצמי כמה אני לא בסדר? או שאם אני הייתי עושה, הייתי דן את עצמי לכף זכות. אבל אם השני עושה את זה לא בסדר, מותר כבר לצעוק עליו ולהגיד לו. אם אתה שופט את השני בחובה, ביום שתשפוט את עצמך לכף זכות, מהשמיים יתבעו אותך למה שפטת את החבר לכף חובה. אבל אם אתה דן את עצמך לכף זכות, וגם דן את החבר לכף זכות, אז הכל בסדר. אז אתה איש עגול, זה בסדר, זה בסדר, אז גם אליך לא יבואו בטענות. אבל אם עם השני אתה מדקדק, ושזה מגיע אליך, הכל צודק, הכל בסדר. אבל שזה מגיע אליך, אתה מוצא את הסיבות לעגל פינות, אז תדע שתתבע גם כן על הדברים הראשונים. כך מחדש בעל החפץ חיים, וזה היסוד שרואים האדוניה בן חגית. יהי רצון שיתקיים בנו מה שאמר רבי אלימלך מליז'נסק, אדרבה, ותיתן בליבנו שנראה מעלת חברנו ולא חסרונו, שנראה רק נדון אחד את השני לכף זכות, מתוך אחדות ישראל, מתוך אהבת ישראל, ובעזרת השם נזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.